המחלוקת הראשונה בהיסטוריה הייתה בין השמש לירח. הלבנה עלתה לקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, איך זה ייתכן? שני מלכים מושלים בכתר אחד, זה בלתי אפשרי. טענה לכאורה צודקת, טענה של הלבנה צודקת. מה עשה לה הקדוש ברוך הוא? מיעט אותה. אני אשאל אתכם שאלה אבל, למה רק הלבנה טענה את אותה טענה? מה, לא כאב לשמש בדיוק אותה טענה של הירח, לא כאבה לה? השמש, הטבע שלה לתת. השמש היא מהירה, היא המקור של האור. לעומת זאת, הירח היא סך הכל מקבלת מהשמש, ומה היא עושה? היא עסוקה בלקבל. השמש לעומתה היא תמיד עסוקה להשפיע, להעיר, לתת. ברגע שאתה עסוק בלתת, שום פוליטיקה לא מעניינת אותך. הלבנה לעומת זאת רק מקבלת ומתחילה לעשות חשבונות. רגע, אי אפשר ששתיים ישמשו ביחד. רבותיי, בכל החיים שלנו זה בדיוק ככה. אם אתה עסוק בלתת, להשפיע, להיות מקור של אור, חיים שלך יהיו מאושרים. לא כואב לך מה יש לשני, למה לי אין את זה, למה הוא יש ככה. זה היסוד לכל החיים. סיפרו לי שביום שלישי הקרוב, בעזרת השם, יש מיזם מדהים, יוצא דופן. יום החסד הבינלאומי. ביקשו לדבר. אתם יודעים, חסד זה לא רק עם העולם מסביב. חסד זה בבית. אתה עכשיו יכול להעניק, להשפיע. כל השנה תעשה חסד, אבל היום במיוחד, יום שלישי הקרוב, זה הזדמנות להחליט, אתה קם בבוקר. זאת אומרת, היום זה היום של החסד שלי. לשבת עם עצמך ולחשוב עם מי אני יכול לעשות חסד, למי אני יכול להשפיע. היום הזה, 10 בטבת, אנחנו כולנו נקדיש אותו לחסד, לעשיית חסד. ותמיד נזכור שחורבן הבית הגיע בגלל שנאת חינם, בגלל שחשבו רק על עצמם. כל אחד חשב מה אני ארוויח, מה אני אקבל. הוא לא חשב לתת על השני. אנחנו כולנו נעשה חסדים ביום הזה, ונאהב אחד את השני. ובעזרת השם ייבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן.